הכנסת משה זלמן פייגלין. 3 דקות לרשותך. אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, באמת באתי לדבר על התקציב, אבל מה לעשות, ובזה אחר זה עולים חברי הכנסת מהשמאל וחברי הכנסת מהסיעות הערביות ומצאו את הבעיה. הבעיה היא כידוע בהתנחלויות ואצל החרדים כמובן, וכמי שבעוונותיו גר מעבר לקו הירוק התחלתי לחפש את הכסף, להחזיר. ויש לי חדשות בשבילך, גברתי יושבת הראש. מצאתי את הכסף, הרבה כסף מצאתי. 453 מיליארד שקל מצאתי. ישב פה אייכלר קודם, עמד פה אייכלר קודם, כן. בכל אופן, איפה הכסף? רוצים לשמוע איפה הכסף? אז בואו תשמעו. 86 מיליארד שקל, 86 מיליארד שקלים, במשך 20 השנים האחרונות, בערך למעלה מ4.5 מיליארד שקל כל שנה, ישראל מעבירה לעזה, לרשות הטרור המכונה הרשות הפלסטינית. בואו נמשיך, נעשה את הסיכום לאט לאט. שירות הביטחון הכללי, תוספת התקציב לשירות הביטחון הכללי מאז הסכמי אוסלו, מסתכמת ב28.5 מיליארד שקל, 1.5 מיליארד כל שנה. בדקתם כמה עולים לנו המתנחלים? בואו נבדוק כמה עולים לנו השמאלנים ורעיון חלוקת הארץ של אוסלו. משמר הגבול ביהודה ושומרון, שלא היה צריך אותו קודם לכן, עולה לנו מאז הסכמי אוסלו 13 מיליארד שקל ועוד 0.7 מיליארד שקל כל שנה. עלות הרעיון של חלוקת הארץ והסכמי אוסלו, עלות אימוץ האידיאולוגיה של השמאל ב-20 השנים האחרונות. העלות של צה"ל, העלות הנוספת של צה"ל, אני שירתתי הרבה ביהודה ושומרון לפני הסכמי אוסלו, עם ג'יפ אחד החזקת את כל שכם. העלות של צה"ל ביהודה ושומרון מאז הסכמי אוסלו, 87 מיליארד שקל ועוד 4.59 מיליארד שקל בכל שנה. מאבטחים בכל מקום. אתם יודעים, חברי הכנסת, שלפני הסכמי אוסלו לא היה צריך שומר בכל בית קפה? לא התפוצצו פה מחבלים. לא היו מחבלים מתאבדים לפני הסכמי אוסלו. לא היה פה גן עדן, אבל מסעדות לא התרוממו באוויר. הקונספציה, הרעיון שהמחבל המוסלמי המתאבד, מה לעשות, נולד אחרי אוסלו. ובעתיו אנחנו צריכים היום לשים שומר בכל קניון, בכל בנק. אז עלות המאבטחים בכל מקום מאז אוסלו, שימו לב, 68 מיליארד שקל. אתם שומעים רבותיי שמאשימים את ההתנחלויות ואת הימין ואת החרדים? שימו לב כמה אתם עולים לנו. 68 מיליארד שקל מאז אוסלו, שזה 3.57 מיליארד שקל בכל שנה, וזה ממשיך כל שנה לעלות, כי עוד גדרות הפרדה, עוד חומות. בואו נמשיך. כבישים עוקפים, לא היה צריך אותה, אני גר שם. עוד לפני אוסלו לא היה צריך את הכבישים העוקפים, היום צריך אותם. זה 20 מיליארד שקל על כבישים עוקפים, זה מיליארד שקל בכל שנה מאז אוסלו. בואו נמשיך. חומות הפרדה, לא היה צריך את הדבר הזה, גדרות, בטונדות. לא היה צריך לפני הרעיון המבריק הזה שלכם, חברי הכנסת מהשמאל, חברי הכנסת הערבים, שיש קונספציית חלוקת הארץ ושתי המדינות. חומות ההפרדה עולים לנו 4.7 מיליארד שקל. הוצאה חד פעמית. עברת את זמנך, אבל עוד קצת זמן. כמה שנתנו פה לאופוזיציה, מעבר ל10 דקות, לי 3 דקות, לא תוסיפי קצת, גברתי יושבת הראש. טוב, אני אזרז את העניין. אני ניגש לסעיף מחריד, חבר הכנסת אייכלר. אני ישבתי כאן ושמעתי את כל דברי הבלע הללו, אז אני חייב לענות. יש לי כאן סעיף מחריד, קשה לי מאוד לומר אותו. אבל מאז אוסלו פי כמה וכמה יותר נרצחים, והם עולים הרבה כסף, עולה הרבה כסף. רק אובדן כוח האדם והפיצויים של שווי הנרצחים כתוצאה מהמדיניות שדחפו אותנו אנשי השמאל וחברי הכנסת מהסיעות הערביות. שווי, במרכאות כמובן, חיי נרצחי הטרור 3.5 מיליארד ש"ח. מבצע חומת מגן, ירידה בהכנסות מתיירות 129 מיליארד ש"ח, וכל החשבון שעכשיו חישבתי בכלל לא מתחיל לחשב את עלות עליית מחירי הדיור שבאה כתוצאה מכך שהפסיקו לבנות ביהודה ושומרון. אז רבותיי חברי הכנסת מהשמאל, אנא בטובכם,
טלו קורה מבין עיניכם. אם יש מישהו, אם יש משהו, אם יש קונספציה, אם יש אידיאולוגיה שהוכיחה את עצמה ככישלון צרוף, ומעבר לכך שעולה לנו בדם רב, עולה לנו בדמים מרובים, מעל ומעבר לכל מה שההתנחלויות אי פעם עלו ואי פעם יעלו, היא האידיאולוגיה שלכם. הוציאו את מתקפות הנלוזות הללו, את שיסוי חלקי העם זה בזה מתוך דיוני התקציב. ביהודה ושומרון גרים בני אדם בדיוק כמוכם, גם להם מגיע כביש, גם להם מגיע גן ילדים. אם הם לא היו גרים שם, הם היו מקבלים את זה בכל מקום אחר. תפסיקו עם ההסתה הזאת. אם מדברים על תקציב, אז דברו על תקציב, כי אם מתחילים לחשב, אצלכם יש פי כמה וכמה מה לחשב. תודה רבה. תודה רבה, חבר הכנסת פייגלין.